بسم الله الرحمن الرحيم أرب توب بسلام راف بشهم إلهيم هرحمان وهرحوم بشهم إلهيم هملك هكادش هشalom وعسى هشalom كوريل خلال أموت أعلم بسفرها قرآن هكادش بأمره والله يدعو إلى دار السلام וּיָהְדִי מַי יַשָּאו אִלָאָצִרָאטִם מּוּסְתַקִים. וְאִלְהִים קֻּרֵאֵל מִשְׁכָן הַשָׁלוֹם וְמַנְחֵה אֲשֶׁר יְחְפֹץ לְדֵרֵךְ מְישָׁרִים. מכובדיי, תודה רבה. תודה רבה שהגעתם להשתתף איתנו בכנס השנתי וביום קירוב לבבות זה. בעת שמתבוננים אנו כיום, על מציאות העולם הקורס תחת נטל המלחמות והסכסוכים האין סופיים, נראים בו העמים כאנשים שעלולים לאבד תקווה להשגת שלום. שאחרים עלולים לחשוב שמלחמות הן הפתרון היחיד על מנת לחיות בעולם הזה בביטחון ובשלווה. אשר נכפית על ידי אלימות וכוח מופרז. עם זאת, ברור לכל בר דעת, על סמך ניסיונות העמים שקדמו לנו לא מזמן, שדרך זו לעולם לא יכולה להביא ביטחון ולא שלום בר קיימא. בהקשר זה, יש להבהיר כמה נושאים מרכזיים. העדה האסלאמית האחמדית טוענת כי האסלאם המיוצג על ידי התנועות האסלאמיות, הפוליטיות והצבאיות הוא גרסה מעוותת של האסלאם בסוגיות רבות. עיוות זה אינו מפתיע. למה אינו מפתיע? מאחר והקוראן והנביא מוחמד עליו השלום ניבאו על כך מאז ראשית האסלאם. نفيها إسلام أمر يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه يفو يوم على أنشيم لا يشعر مها إسلام إلا هشم ولا يبقى من القرآن إلا رسمه ولا يشعر قرآن إلا هكتيف هتصرا مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى هم اسقدين بنيين فقريم أفلا ينبهم خربان من الهدى علماؤهم أخا خميم مهم تتسيها رشعود وإليهم خزارت من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود بيش عود هربي نفوت هنفوت متأروت إتمتصف علمها إسلام بأخريتها يمين بخاخ שבאותם ימים יגיע השפל אל קרקעית קיומו, יתרבו השחיתות וההרס, ועקרונות הדת והערכים האנושיים יתרופפו. אז ישלח אלוהים שליח אליהם מטעמו. נבואות אלו דיברו על שליח זה בבירור, לא רק באסלאם, אלא גם בנבואות של הדתות הקודמות. השליח הזה, דואג להחיות מחדש את התורות הדתיות שנשכחו ואת המוסר האלוהי, הוא יתקן את מה שעוות בתורת האסלאם ויחזיר אותה לגרסתה המקורית כדת עולמית וכאורח חיים אידיאלי לכולם ולא רק למוסלמים. אנו מאמינים שהשליח המיועד הזה אכן הגיע ואלוהים עמד בהתחייבותו כלפי כל הדתות, והוא מייסד העדה האסלאמית האחמדית, כבוד מיר זעולאם אחמד, עליו השלום, ואנחנו מחסידיו הנאמנים. אני עומד מולכם היום כדי להשמיעכם את הקול הזה, ואני מכה בכל תוף ומעל כל במה, בתקווה שאצליח להשמיע למישהו את הקול הזה. בעולמנו האפל, הקשה והאכזרי, שמוביל את עצמו אל החורבן ועומד כעת על סף תהום. אני אפילו חושש שלא תהיה לנו הזדמנות להיפגש שוב לפני שהעולם ייפול לתהום. נכבדיי היקרים, אנא הקשיבו לי והפנימו את הקול הזה. האסלאם מתיר לחימה למען מטרה אחת ויחידה, והיא לכונן שלום. כפתרון אחרון, כפתרון אחרון לאחר מיצוי כל האפשרויות האחרות, האסלאם פוסל לחלוטין כל מטרה אחרת למלחמה, כגון נקמה או הרחבת שלטון וטריטוריה והשתלטות על נכסים של אחרים, هُوَ رَأَى اتْقَال ذِكِتُقْ بَنُوتْ بَصُولَا وَأَسُورَا إِلُهِيمَ الْعَلَا أُمِرَ أُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ نَتَنَالِ إِلَٰهَ مُتْكَفِينَ رِشُوتْ لِهَا حِمَا عَلْ كَح شَأْخَن كُبْحُوْ كُبْحُوا وَيَقُولُ إِلُهِيمَ لَهَنْحِيل لَهُمْ نتصحون. כאן ניתנה הרשות הראשונה ללחימה לאחר 13 שנה מאז הקמת האסלאם. הרשות למלחמה ניתנה עקב העוול הרב, עקב הרצח של מוסלמים, עקב עוינות ששמו אבנים וצלעים על גופותיהם של א-צחאבה במכה. ואחרי כישלון כל המאמצים להימנע ממנה, כמו סבלנות והגירה, ומשא ומתן שבראשו היה הסכם חודייביה, הסכם בין הנביא מוחמד עליו השלום ותומכיו לבין יריבו ממכה. ופה אני חייב לעצור ולהגיד שהנביא מוחמד עליו השלום עמד בהתחייבותו בהסכם מכה ולא הפר את ההסכם, כי אסור בתכלית האיסור להפר הסכמים והתחייבויות. והנביא אומר, אין דת למי שלא... مكيّم بريت او هيسكام انذا انوما مين لميشلو ميكاييم بريت او هيسكام وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين فيه لحوم الحامت الهيم باميشي لحمو بخم رَكْ هغنا عصميت اخ رَكْ هغنا

ובטח באלוהים כי הוא השומע והיודע. לפיכך, מסתיימת המלחמה ברגע שהמטרה ממנה התגשמה, והיא לכונן שלום אמיתי ובר קיימא. אולם מה לגבי התוקפים שזוממים לרמות ולפגוע שוב בחפים מפשע? האם לא יהיה עדיף להשמידם? ولا هرست ارصام بقني ميده جدول كد لهفتيح שהم لا يخلوا لفجوع شوف بعتيد معاشر لعصات إتام سلام لفناء السغات زت التشובה نمتت بפסוקه قرآني شو امر وان يريد ان يخدعوك فان حسبك الله هو الذي ايدك بنصره وبالمؤمنين اخ ام يرصو لرموتك הרי שאלוהים דייך, הוא אשר חיזק אותך בישועתו ובמאמינים. לפיכך, הקוראן מצווה לא לעסוק בכוונות, ובמקום זאת להטות לשלום ברגע שהאויב מגלה נכונות לעשות זאת. ואם ירצה לרמות, אלוהים מבטיח להתערב ולסכל את מזומותיהם של הרמאים. משמעות הדבר היא שהשלום הוא בעדיפות עליונה. השלום הוא בעדיפות עליונה, גם אם הוא טומן בחובו סיכון כלשהו. כי שלום וביטחון לכולם הם המטרה הגדולה ביותר. היום אנו רואים את כל האנשים מייחלים לשלום. כל האנשים. תשאלו כל אחד, הוא רוצה שלום, אבל רוצה שלום לפי טעמו. רוצה שלום רק לעצמו, רק לעם שלו, רק למדינה שלו, אך הם נכשלים בהשגתו. מדוע? זאת משום שיש אלפי הבדלים ביניהם. האינטרסטים שלהם שונים, הרגשות שלהם שונים, הנטיות שלהם שונות, וגם הצרכים שלהם שונים. איך ייתכן שהעולם כולו ייהנה משלום על אף השוני הגדול בנטיות, בצרכים, באינטרסים. לכן, כל עוד הם אינם שואפים להשיג ביטחון ושלום, על פי כללים מוגדרים, מאוחדים ומשותפים, הם לא יצליחו להשיג שלום, כולל שירצה את כולם. האסלאם, נוכח מציאות זו, מציג את הפתרון שאין שני לו. והוא הבטחת הצדק החברתי המוחלט, ללא הבדל דת, גזע ומין, וכולם שווים בפני החוק. כולם שווים בפני החוק ללא גאווה וללא התנשאות על פני האחרים. האסלאם מחייב לקדש את הנפש האנושית, כל נפש אנושית, כל אדם באשר הוא, ולקבוע ששלום וביטחון הם זכות לכולם ולא ניתן להפלות בהם קבוצה מסוימת על חשבון קבוצה אחרת מבני האדם. ואלה הם עיקרי דבריי אליכם היום. האסלאם מלמד אותנו. האסלאם מלמד אותנו כי ניתן להשיג שלום עולמי, שלום כולל, שלום לכל בני אדם באשר הוא, למרות קיומם של ניגודים בין קבוצות שונות. אם העולם כולו ייכנע להנחיות של אותה ישות עליונה ששמה השלום. אל אלקודוס א-סלאם, המלך הקדוש השלום. מדוע כל ההתעניינות האלוהית הזאת בשלום? למה אלוהים מזכיר לנו פעם אחרי פעם שהוא השלום? وبيكش لفنوت تاكا بشي يبتي سفر لشالوم وجعلنا البيت مثابة للناس وأمنا بيت سفر لبتخون بيت سفر لشالوم أود خزار في أريد بسوك ميوخاد للمد تانو شيش تخنيت لمديم لبيت هذا جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام با إلى خم إلهيم أور וספר נהיר מנחה אותנו בדרכי שלום. והשלום בבית הספר הזה, לא שלום לערבים, לא שלום למוסלמים, בגלל שהבית נבנה לנאס ולא לערבים, לנאס לכל האנשים, לכל בני האדם. והשלום גם לאויבים. הנביא קורא לאלוהים בכאב באומרו, וקילי היא היארב. إن هؤلاء قوم لا يؤمنون هو إلهيم إله عام أشر لا يؤمنوا بعربيت لا يؤمنون لو رك بغاني إلا لو بنخت ما ني عسيتام إلهيم في بقرآن بفسو قرآني فاصفح عنهم حوس عليهم وقل سلام في شلوم فسوف يعلمون بعتيد يفخخو لدعت ואנחנו, כל יום, הנביא מחייב אותנו, שאתה פוגש מישהו, אם אתה מכיר אותו או אתה לא מכיר אותו, אתה צריך להתחייב מולו בסלאם, א-סלאמו שלום ורחמי אלוהים עליכם, כל יום. וגם בתפילה, שאני מסיים את התפילה, כל מוסלמי שמסיים את תפילה אומר, א-סלאמו שלום עליכם. السلام عليكم ورحمة الله كل يوم ترؤوا كما خزريم على الميلاد شلوم بتوخ هاي سرين وأربع شعوت مدوع كل هاي تعنينوت هاي لوهيت هزوت بشلوم بالي خاخ هي شها علام هزي هو مكم مفخان فيه ترمموت مساريت وروخانيت إلهيم رتسم إتانو شينعت عتسيف تعتسمنو لفيها فيها شل الله الله هو رب العالمين הוא רב כל בני האדם, הוא ברא את כל בני האדם בצלמו. והוא ברא לנו שמש משותפת, וירח, וכוכבים, ועשבי מרפא, הכל משותף. אז אנחנו צריכים ללמוד מתכונות של אללה, לדאוג לכל בני האדם. והנביא מוחמד עליו השלום אומר, אלחלקו הום עיאל אללה. הבריות הינם בני אלוהים כולם. אחבאום אל אללה, האהוב ביותר בעיני אללה, הראוי ביותר בעיני אללה, זה שמיטיב לכל בני האדם, לכל האנושות, ולא רק לדאוג לעצמי ולמשפחה שלי ולעדה שלי, אלא אם כך, אז אין הבדל גדול ביני לבין חיית טרף בג'ונגל. גם היא דואגת לקבוצה הקטנה שלה. הבדל בין אדם לחיית טרף. תכונת הנחמה, תכונת החמלה, שבלעדיה האדם לאט לאט נהפך לחיית טרף. כי הנחמה הינה צורך בסיסי לאנושיות האדם. האדם נחשב לאדם כל עוד הוא נוהג כלפי אחיו האדם הרחוק בעדינות, בחמלה, דואג לאחרים, נושא על עצמו את מסעם הכבד, מרגיש בכאב של האחרים. כך אנחנו נשיג שלום אם תהיה לנו חמלה, נחמה לכולנו, אהבה לכולם ואין שנאה לאיש. אז מדוע כל ההתעניינות האלוהית הזאת בשלום? הסיבה לכך היא שהעולם הזה הוא מקום מבחן בהתרוממות מוסרית ורוחנית, ולא ניתן לאפשר את ההתרוממות המוסרית והרוחנית לאנשים, שהיא למעשה מטרת בריאתם. אלא בסביבה של שלום וביטחון ושקט נפשי. לכן המלחמות והפחד והחרדה, כל אלה מעכבים את המטרה האלוהית מאחורי בריאת האדם. לכן הם מתועבים בפניו. ואילו השלום מתאים לרצון ולתכונות אלוהים. אורחים יקרים, עצם איחול השלום אינו יכול להשיג שלום בעולם. משום שהאדם אוהב את השלום לעצמו ולא מתייחס למה שאחרים רוצים בדרך כלל. למרות הבנתו ששלום הוא מערכת יחסים הדתית, ומשותפת בין מרכיבי החברה האחת. אנו רואים שהחזקים מבקשים להשיג את שלוותם באמצעות כוחם על חשבון שלומם של החלשים. הם עלולים להצליח לפרקי זמן מוגבלים, אך החלשים לא יישארו שקטים או יתקוממו נגדם, מה שעלול להפוך את המצב על כל המעורבים. בעולם של היום האנשים כולם נמצאים באותה ספינה, ולא משנה מאיפה היא תחרב, כולנו נטבע. אלוהים לימד אותנו, וההיסטוריה הראתה לנו שאיש לא נשאר חזק לנצח ואיש לא נשאר חלש לנצח כי לא לעולם חוסן. אין ספק ששלום שאינו שלום עולמי לא יכול להיקרא שלום אמיתי, ואם אדם ירצה שלום רק לעצמו, לעמו או לארצו בלבד, הוא לא יזכה בתמיכתה של אותה ישות עליונה, אלוהים שהוא השלום. והמאמצים שלו לא יוכתרו בהצלחה. בעוד שהעולם הפך לכפר קטן והעמים התוודעו זה לזה, הגיע הזמן לשחרר את מחשבותינו ואת לבבותינו מגזענות והעליונות הנובעות מרגישות לאומיים. ותרוקוה, הנביא אומר על הגזענות, תתרחקו ממנה, כי הינה צחנה, הינה מסריחה. תתרחקו ממנה, אל תתקרבו אליה. לכן אני אומר שאדם שמבדיל בין ילד בעירו לבין ילד בעיר אויביו לא הכיר את אלוהים באמת, לא מקרוב ולא מרחוק, וסובל מבעיה באנושיות שלו. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. העינכם רואים שההיסטוריה מלמדת אותנו כאשר כל ממלכה שעשתה עוול ואי צדק, היא נעלמה ונמחיקה ונכחידה, וכאילו לא הייתה. ואנשיה הנכבדים הפכו לשפלים. הלא מלמדת אותנו ההיסטוריה גם, שכל ממלכה שהייתה צודקת והוגנת, נמשך קיומה לאורך זמן, וכבודה נמשך כל עוד דווקא בכך. נכבדיי, אדם צדיק, שהאסלאם שואף לטפח, מטרתו היא תמיד להביא לאושרם ולקידומם של כל האנשים, והצהרתו היא, אם שכני לא נהנה מביטחון על כל סוגיו, ביטחונו האישי והכלכלי והחברתי, אזי בלתי אפשרי עבורי ליהנות מביטחון על כל צורותיו וסוגיו. זוהי תכונתו של אלוהים, וזו חייבת להיות גם תכונותיי. ذكي فيش أومر حبيت قام عربي الولد سر أبيه كلما هو بينه مرأت أضيف أني أومر لخم قام هم مين هو مرأت إلهاف عيدا ها إسلامي تأحمد تنسدت ها يوم كفيش أنا سامي أصد هرجع عرشون شل حكومتها اتدع الجل هشالوم بيؤس بين كل أمات أعلام زوت على بسيس إكرانات إسلام شحالك مهم هذبأرتي كودم משתתפים יקרים, בזמנים קשים אלו ובתקופות של משברים אסור לנו לאבד את האנושיות שלנו, נדיבות נבחנת רק כשהמצב קשה, האומץ נבחן רק כששולט הפחד והצדק נבחן רק כשמתרחש העוול. כבוד החליפה אומר, החליף מירז מסרור אחמד, החליף של העדה האסלאמית האחמדית העולמית, אומר, האסלאם מלמד אותנו שכאשר נדרש עונש הוא חייב להיות פרופורציונלי למעשים ולפשע. אך אם חנינה ומחילה עשויים להוביל לתיקון, עדיף לנקוט בהם. המטרות האמיתיות והחשובות ביותר צריכות להיות תמיד תיקון, פיוס והקמת שלום קבוע. אבל מה קורה במציאות היום? אנו רואים שאם מישהו מבצע עוול, הקורבן מחפש נקמה בצורה שאינה פרופורציונלית למעשה הפסול, אלא גדולה בהרבה מהעוול המקורי שבוצע כלפיו. האדם המדוכא הופך למדכא, ובכך ממשיך כדור השלג להתגלגל. מתי יעצור כדור השלג הזה וימס תחת קרני האור של החוכמה? קרני האור הללו דורשות מאמץ של כל אחד מאיתנו בהתאם ליכולותיו ולקישוריו. אין מקום לשבת על הספסל או ביציע הצופים, אנו במשבר הומני אמיתי. אני מתפלל, אני מתפלל לאלוהים הנעלה שיעניק לאנשים ולמנהיגים חוכמה ותבונה כדי שיוכלו להיענות לקריאות השלום והאהבה. ולהימנע מכל דרכי הסכסוכים, המחלקות והמלחמות, ולבנות לדורות הבאים עולם מלא תקווה ואהבה בין כולם. אמן. שוכרן.